אני רוצה הערה אחת. נראה לי שאותו גורם שנתן את הסקר הזה, ואני רוצה להתנצל בפני חבר הכנסת כחלון וכולנו, כנראה שאותו גורם שנתן את הסקר לאביגדור ליברמן, סימס לי כרגע שמשה כחלון עובר בענק את אחוז החסימה ומתייצב על כמעט 7 מנדטים בסקר הזה. ודווקא בסקר של וואלה, אביגדור ליברמן לא עובר את אחוז החסימה. אז הסקר הזה, ואז זה מצורף גם לסקרים האחרים, אז הערת הגב שלי על הבלוק הטכני של ליברמן כחלון, אותו אחד, נראה לי שזה אותו אחד, כי הוא גורם בכיר מאוד במערכת הפוליטית, מסמס לי שבסקר עומק, בסקר עומק מאוד חזק, הם יושבים כסיעת כולנו על 7 מנדטים, יפה, ובימים טוב. רגישים כאלה, כן. זה חשוב להתקן. נכון, ואם אנחנו כבר...